הכנתי לכם נאום קטנטן, לכבוד המאורע הגדול זמר אמנה. נבחרתן ברוב קולות לייצג אותנו, בחוויה העוצמתית שאני אישית אלמד ממנה המון. בתור הרכזת החברתית של אמנה, אני מאחלת לכן בהצלחה רבה, באהבה גדולה. נו, מה זה בשבילי זמר אמנה? זמר אמנה זו מסורת ארוכות שנים שנמצאת כאן באמנה. זה שבנות אמנה הטהורות והקדושות יוצאות לחולל בכרמים, יוצאות לעשות שמח וקידוש השם. והן כאן מחללות גם כאן במשכן משה. תדעי לך שאנחנו מדי שבת בשבתו עושים זמר אמנה קטנטן. בואי ניתן לך דוגמה. לא, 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 לא. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד אמנה. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה אתה רוצה שאני אגיד? שרה, מה את חושבת על זמר אמנה? זמר אמנה, אני אגיד לך מה אני חושבת על זמר אמנה. אני חושבת שזה דבר מופלא, זמר אמנה. אין באמת, זה משהו שמגבש את כל האולפנה ביחד, כולם ביחד, רוקדים, שרים, שמחים. אבל אני אגיד לך מה, יש ריח נפלא באוויר, את יודעת איזה ריח יש באוויר? בגלל הזמר אמנה הם לא מנקות את החדרים והכל הקברים והחרבנשים וכל הכלים שם. מה, אני צריכה לאסוף את זה מהמסדרונות שלהם? הכל בגלל הזמר אמנה. אבל העיקר שזה יגרום לגיבוש ולהם כיף ביחד והם ייהנו. את כבר אכלת צהריים חמודה? I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been for Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?